באמצע היום. ישראל אטיאס לוקח אפטר קטן מבית הספר למשחק הדרך, בדרך לדרום. הלכה? איזשהו חשש לרדת לדרום? האמת שלי לא היה איזה חשש. ההורים שלי הם מאוד חששו. אתה חייב למצוא מרחב, אנחנו דואגים לך, אמרתי, אל תדאגי. אנחנו הולכים לעשות טוב, ושהולכים ונעשה טוב, האנרגיה חוזרות, ושם שומר אותנו. את הביקור הוא מתחיל ברדיו דרום, שממוקם בקניון חוצות באשקלון. רק לפני 6 שנים גרד פגע ישירות במקום, אבל הקלישה הידועה מרגיעה אותו. אתה יודע, אומרים שהברק לא מכה פעמיים. בוא נקווה שהסטטיסטיקה הזאת תישאר ולא יכה פה עוד פעם. כשהוא נכנס לקניון, נשלפים האייפונים. כולם הרי רוצים להתחכך בכוכב העולה מזגורי אימפריה. שר, יפה תואר, סנוע, ענב, אין דבורים כאלה. חבורות של בנות קופצות מהשולחן כאילו שמעו אזעקה, רק בשביל תמונה אחת. בסופו של דבר, ישראל מצליח להגיע אל הרדיו. הוא ניגש להתפנות אחרי נסיעה של שעה, ואז בטיימינג לא מוצלח, נשמע את אזעקה. האזעקה הראשונה כמובן הייתה כשסיימתי את צרכיי בשירותים. כשאני סוגר את הכפתור, אני שומע את... מה עכשיו? אני צריך לשטוף ידיים. כשאני לא לחץ יד למישהו, שטף ידיים מהר ומחפש את עצמי מחפש, פתאום ראיתי אותך רץ, האמת. אז אני אחריך. איזה נעליים, אני שמתי היום נעלי ספורט של ההתעמלות. אמרו לי שרצים פה כל התוכנית, אז אמרתי יאללה, בוא נחזור, אפשר לחזור? בניגוד לתל אביב, שם המרווחים ארוכים יותר, באשקלון עד שאתה מסדיר את הנשימה, נשמע את עוד הזקה. אבל גם במרחב המוגן לא מבזבזים זמן ומנצלים את המומנטום לסלפי. התחנה הבאה, נתיבות. בדרך, ישראל עוצר לשני חיילים שנתקעו עם הרכב. איך? אני הכל בסדר? בנתיבות ממשיך הנועל הרגיל של תמונה עם תושבי העיר. הוא מחלק קצת מתנות ולבסוף זוכה לביקור קצר בחמל של העיר. הבנות בחמל שוכחות מהעבודה ומתרכזות בישראל ובאימפריה שלו. אבל כנראה שבגלל המצב לא כולם ישר מזהים אותו. הם מביאים אומנים שאנחנו לא מכירים. יואו. איך אתה אומר לדבר כזה? זה לא כך חתיך, מי זה? זה ישראל. ראיתי קצת לכם בחלקים, מי אתה? מי אני? ככה מתייחסים לאחד ששילם את חובו לחברה, מי אני? זה הילד השומע שהם פריים מהמד. בוא נעשה שמונה, רגע, בוא נעשה לי להיות את זה. מה אני אצלם אתכם? תעלה את זה. טוב, שושי, נדבר.